בבקשה, שלום. אנחנו ברוסיה לקראת משחקי החורף שם. חן פישר כתבתנו נכנסת לאולפן, שלום חן. שלום רזי, המשטרה בעיר הרוסית סוצ'י בכוננות שיא, נזכיר, ייפתחו שם משחקי החורף האולימפיים ב7 בפברואר, עוד קצת יותר משבועיים. המשטרה שם פרסמה לאחרונה גיליונות בהן תמונה של אישה חבושת חיג'אב המתוארת כטרוריסטית שנמצאת ככל הנראה בעיר בדרכה לבצע פיגוע. כך זה נשמע ב-CNN. Authorities in Sochi have distributed notices to the hotels there, asking staff to stay on the lookout for a woman named Ruzana Ibragimova. She's 22 years old. She is from the Russian Republic of Dagestan. לפי דיווחים ברשתות התקשורת מדובר באלמנה שחורה, כלומר בעלה היה גם כן טרוריסט שנהרג במהלך פעילות טרור, מוצאה ככל הנראה בדגסטן, בקווקז. עכשיו רזי, אם אכן המחבלת הזאת נמצאת בסוצ'י, מדובר בפרצת הבטחה אדירה שיכולה לערער מאוד את מערכת הביטחון הרוסית. מאז התגברות פעולות הטרור ברוסיה, אנחנו זוכרים את שני הפיגועים בוולגוגרד בסוף חודש דצמבר, פוטין הורה על תגבור רציני של ההבטחה על מתחמי המשחקים בסוצ'י, הוא אף סירב להצעה האמריקנית לסייע לו, וכעת אפשר לצפות לחששות רבים מצד הספורטאים שהתייצבו במשחקים ומצד המדינות ששולחות אותם. מצטרף אלינו אהרון בנימינוב, שלום אהרון. אהרון? כן. בוקר טוב לך. בוקר טוב. אתה בעלים של חברת הבטחה, נכון. ואתם מעורבים בהבטחה שם, או לא נתבקשתם, לא זכיתם באיזשהו מכרז להבטיח שם את המשחקים? בגדול לא, אנחנו לא מאבטחים, אבל אני בטוח שיש שם חבר'ה ישראלים. תגיד, אני קראתי באיזשהו מקום שסדר הגדול של ההבטחה שם הולך להיות פי 5 מהאולימפיאדה בלונדון. כמות השוטרים ואנשי הביטחון במדים ולא במדים, זה מבצע אדיר, אה? זה מבצע אחד הגדולים בהיסטוריה של האנושות, נראה לי גם. פי 5 אתה נותן לזה, אתה מזלזל בהם. אני הייתי אומר פי 10, פי 15. עכשיו, איך באמת עושים את זה הרמטי לגמרי? למשל, הם מוצאים דרכונים מיוחדים. כל מה שייכנס לכפר האולימפי הזה, זה לא כפר, זה כמובן אזור אדיר ועצום, יצטרך להצטייד בדרכון חדש ואחר לגמרי. תראה, אני אגיד לך, עושים שם הרבה עבודות קדם. למה אני מתכוון? נגיד, מהיום שהתחילו לשפץ שם את כל עניין האולימפיאדה ולבנות, פוטין הכניס שם כוחות מאוד מאוד גדולים של כוחות מיוחדים, והם כבר שנה האחרונה, חצי שנה האחרונה, מנקים את העיר מכל האנשים. אני מדבר לך ברמה של הומלסים. אין לך, אתה לא תראה אפילו הומלס בתוך העיר. מדבר לך על צוותים מאורגנים שמסתובבים כל היום בעיר ומנטרלים כל מי שלא בא להם בעין, הם מנטרלים אותו מהעיר. ממש, אם זה חיפושים בבתים, אם זה כניסות לבניינים, אם זה סיורים ביום, בעסקים, אתה לא מבין, ממש נכנסים עסק, עובדים מאוד מאוד מדוקדק. עושים עבודת קדם מאוד מאוד גדולה, וכבר כמעט שנה. ועדיין, אם יש מישהו או מישהי, בעיקר מחבלים ומחבלות מתאבדים, כי מי שלא רוצה להתאבד, אז יש לו בעיה איך לארגן לעצמו דרך מילוט וככה, אבל אם זה מישהו מתאבד, אי אפשר שזה יהיה הרמטי, נכון? בוא נגיד שיהיה להם מאוד קשה לעשות, מאוד מאוד קשה, ואתה יודע, הרי אנחנו כולנו יודעים שרוסיה היא מדינה משוחדת והשוחד שם מטייל, אבל לא במקרה הזה. במקרה הזה כולם מפחדים לקחת שם דולר ולא לעשות טעות, ואני יכול להגיד לך בריש גלי שיהיה להם מאוד מאוד קשה לעשות שם פיגוע, מאוד. אלא אם כן, הם מחליטים לצאת מהאזור הסטרילי הזה, 10 קילומטר צפונה או דרומה, להיכנס לאוטובוס ולפוצץ את עצמם עם 20-30 נוסעים. זה הם יכולים לעשות בכל מקום. אוקיי, אהרון בנימינוב, בעלים של חברת הבטחה ישראלית. אני מאוד מודה לך, בוקר טוב. תודה לכם, בוקר טוב, יום טוב. הנה מוזיקה. סליחה שאני לוקחת אותך אייטם אחד אחורה.